אני אחד המנהלים של קבוצת פייסבוק, אחד הגדולות בארץ של אחים ואחיות, והפוסט הכי נפוץ זה מחפש עבודה. עכשיו, איך זה קרה? סביב שנת 2008 התפרסם איזשהו דוח מיקום של ישראל ב-OECD ביחס של כמות האחיות לאוכלוסייה. והיינו במקום נורא. ואז משרד הבריאות בא ואמר, אני רוצה לשפר את היחס הזה, אנחנו נכשיר אחיות כאילו אין מחר. ומה שקרה שהשוק הוצף. עכשיו, מבחינת משרד הבריאות, היחס השתפר. עכשיו, אני גם יכול להגיד לך שמשרד הבריאות, שלחנו בזמנו שאילתה בנושא הזה, והם אמרו שהם לא יודעים כמה אחיות פעילות יש בישראל. הם לא יודעים. אחת ההמלצות שנותנים לכמעט כל מטופל זה להגיע לבית החולים יחד עם מישהו, קרוב משפחה, מישהו שיעזור לו, מישהו שיטפל בו. ונשאלת השאלה, למה שבית החולים, האחים והאחיות, הרופאים לא יטפלו בו? שלום אריאל. שלום תמיר. אז אתה במערכת הבריאות כבר הרבה מאוד שנים, נולדת בברית המועצות, היית אח בארצות הברית, פה בארץ, לדוקטורנט, ויש לך ככה הרבה דברים שיכולים אולי לעזור לכולנו להפוך את מערכת הבריאות לטובה יותר. והייתי שמח שתתחבר לדוגמה שנתתי ממש בהתחלה, למה באמת אנחנו רודפים אחרי הצוות הרפואי במחלקות במקום לקבל שירות. יש משפט נורא נפוץ שאוהבים להגיד כל מיני כתבים וכל זה, מערכת הבריאות בישראל על סף קריסה. אז היא לא על סף קריסה, היא סוג של בקריסה כרונית. אם אנחנו יכולים לסווג כמו במחלות אקוטיות ומחלות כרוניות, אז מערכת הבריאות בישראל היא בסוג של קריסה כרונית. אנחנו רודפים אחרי זנב של עצמנו, ואנחנו כל הזמן מנסים, העבודה של מערכת הבריאות בישראל זה כיבוי שריפות אחד גדול. ולכן, כשבן אדם נכנס למערכת הבריאות, אנחנו לא באמת יכולים ב100% מהזמן לתת את 100% מהיכולות שלנו. אז בוא נדבר רגע באמת על הגדרת התחומים, כי יש לנו את הרופא, יש לנו את האחות, יש לנו את הרוקח, שלושתם אנשים שאמורים לבוא ולתת לנו איזשהו חלק מהשירות, איזשהו חלק מהטיפול. אני יודע שאני קצת לא מדייק, אבל במילה טיפול מישהו אחד אמור לעשות ולא האחר. ובארץ אתה אומר שהתחומים מוגדרים בצורה לא מספיק מדויקת, מה שגורם להרבה מאוד עומס על הרופאים, ופחות בעצם שירות טוב למטופלים, ללקוחות, שרוצים לקבל עכשיו את השירות, למרות שיש לגורמים אחרים במערכת יכולת לתת אולי שירות, אולי טיפול. אני אתן את הדוגמה הכי פשוטה, שכל אחד יכול להבין, מי יכול או מי צריך להחליף חיתול למישהו במחלקה סיעודית. על פניו זה נשמע כמו משהו שכל אחד יכול לעשות. ממש, לא צריך שום הכשרה רפואית. כמובן, אם אתה רואה דמומיות או משהו כזה, אז כן צריך להפנות לרופא או לאח או אחות. אבל למה לא לוקחים סתם אנשים שיהיו כוח עזר, כמו מי שמנקה את הרצפה, אז הוא גם יקבל הכשרה בהחלפת חיתולים, והוא יוכל להחליף חיתולים. במקום זה מי שעושה זה אח או אחות, עם דיפלומה מאוניברסיטה, אחרי 4 שנות לימוד ומבחן, מה שכמובן גורם לזה שהם יתעסקו פחות בדברים שהם יותר מומחים בהם. כי אני אתחיל קצת מההתחלה, זה לא עניין של הגדרה. המשולש הטיפולי, כמו שציינת אותו, רופא, אחות, רוקח, זה משהו שהוא עוד במאה ה-18, מאה ה-19, זה המבנה הקלאסי של מערכת הבריאות. אבל מערכת הבריאות, במיוחד בסוף של מאה ה-20 ובתחילת מאה ה-21, היא עוברת מהפכה מתמדת, כל הזמן. ותחום הרפואה הופך, הוא מתפצל לתת תחומים ותת תחומים ותת תחומים, ולמעשה אפשר, אם אני יכול להגדיר את המשולש הזה כבר לא מזמן לא משולש, זה סוג של מעגל, עם המון מקצועות, שחלקם חופפים וחלקם לא חופפים, והמטופל אמור להיות באמצע, תיאורטית. בפועל, המערכת עובדת באי ספיקה, ויש לא רק, יש מחסור בכוח אדם מן הסתם, ובאופן פרדוקסלי יש גם אבטלה די גדולה בתחום, נדבר על זה, ובגלל שהמערכת היא לא מותאמת, המערכת הבריאות בארץ היא לא התקדמה עם הקדמה ביחד, במיוחד בתחום אחים ואחיות. בוא תיתן לנו דוגמה שתוכל להסביר מה השוני, נקרא לזה אולי טכנולוגית, משנות ה-70 להיום, ולמה זה לא אותם. השוני הוא לא רק טכנולוגיה, טכנולוגיה הוא ברור וידוע לכולם. אבל בתפיסת העולם, אנחנו נשארנו בשנות ה-70. אנחנו נשארנו בזה שאחות
מבצעת הנחיות של רופא. בפועל זה לא צריך להיות ככה. זה גם לא, אין שום סיבה שזה יהיה ככה. אנחנו לומדים, האחים והאחיות בישראל לומדים מסלול האקדמיה, מלא לומדים 4 שנים. 4 שנים שזה יותר ממהנדס. ולומדים המון תחומים, לומדים הכל, עוברים בחינה, ויש לנו בדיחה פנימית כזו שאחרי זה במשך כל הקריירה אנחנו עסוקים בלשכוח את מה שלמדנו. כמו הבדיחה על הרוקחים, הוא לא רוקח, הוא רק לוקח. זאת אומרת, כמה רוקחים באמת עסוקים בלרקוח תרופות, בלהרבב את זה, עם זה, לפי מינונים? Not anymore. לא, הם פשוט מביאים לך מהארון, וזהו. זה טיפה יותר מורכב מזה, כי הם מתעסקים בציטוטוקסיקה, ומתעסקים בטוקסיקה. קצת, אבל אני אומר, כאילו, אחוז מההכשרה שלהם הם משתמשים בו, 1 ל-100 מטופלים. שוב, אני פחות בקיא בתחום הרוקחות, אבל רוקחים מגיעים גם לתחום של ניסויים קליניים וחברות תרופות וכאלה, אבל האחים והאחיות זה תואר מאוד כבד. זה תואר שהוא מקנה המון ידע עם הרבה מאוד שעות קליניות, ובסוף, כמו שאנחנו נוהגים גם, יש לנו בדיחה בעניין הזה, שאתה, טכנית, אתה יכול להיות מד לחץ דם מעליך את כל הקריירה שלך. ברגע שסיימת את הלימודים וקיבלת רישיון, אתה מתיישב על איזושהי משרה ואתה יכול להיות בינוני מינוס. אם אין לך את הדחף הפנימי, הבלתי נשלט הזה, כל הזמן ללמוד וכל הזמן להתקדם וכל הזמן להתפתח וכל הזמן לקרוא דברים חדשים ולשבור את הראש בקיר, כי המערכת לא תומכת בזה, היא לא מעודדת את זה, היא לא מתגמלת את זה בצורה משמעותית. כן, זה חלק אבל מהתפיסה הכללית של ועדי עובדים, תקינה של משרד הבריאות או תקינה של כל משרד אחר, כמו שכל המורים עם אותו ותק מרוויחים אותו דבר, ככה גם כל האחים והאחיות עם אותו ותק מרוויחים אותו דבר. ואומנם אצל המורים זה הולך ממורה מתחיל שנגיד מרוויח 8,000 עד מורה עם המון ותק שיכול להרוויח 22 ויותר 25,000, ואצל האחים והאחיות השיפור הוא הרבה יותר נמוך. אח או אחות עם ניסיון ממש קטן ואח או אחות עם 20 שנות ותק מרוויחים כמעט אותו דבר. הפער בין בוגר טרי להיום לביני עם 18 שנות ותק הוא שקלים בודדים בשעה. למרות שאתה דוקטורנט ולמרות שיש לך הכשרות מפה ועד הודעה חדשה. נכון. העניין הוא קצת יותר מורכב, והיסוד שלו בניגוד עניינים משוגע לחלוטין, שבישראל המממן הוא גם הרגולטור. זאת אומרת שמשרד הבריאות הוא גם קובע תקינה וגם מתקצב אותה. אז אין לו באמת סיבה טובה אם המערכת לא קורסת ולא מתפרקת לחלוטין, כמו שקרה בקורונה ואז הגדילו את התקינה, אין לו באמת סיבה טובה עכשיו להגדיל תקינה. זה עובד, הכל עובד, הכל טוב, ממשיכים. כי אנחנו, גם אלה שקובעים את היחס בין כמות הצוות לכמות המטופלים, ואנחנו גם נקבע את כמות, ואנחנו אלה שנתקצב אותה. אבל אם אנחנו לא קבענו את המינימום, אנחנו יכולים למתוח את הגומייה הזאת. דוגמה שאני אוהב לתת, זה דוגמה מתעופה. אני גם מרקע תעופתי. אתה במטוס חייב להיות קברניט וטייס משנה, עם הכשרה מאוד ספציפית ועם שעות עבודה ושעות מנוחה. וגם חברת תעופה הכי עמוסה, בשיא עונת הקיץ, היא לא יכולה לשים נהג משאית במקום טייס משנה. והיא לא יכולה להביא טייסים 16 שעות. או 20 שעות בלי מנוחה. היא לא יכולה לעשות את זה, כי הרגולטור אמר לא. ועכשיו תשברו את הראש. אז כאן יש לנו ניגוד עניינים, שמביא את המערכת על סוג של קריסה כרונית. ואנחנו בקריסה כרונית כזאת. אז בואו אבל ננסה להדגים איך זה שהגורם שגם מממן, שזה בעצם משרד האוצר או הממשלה, תקרא לזה שאתה רוצה, או משרד הבריאות, הוא גם זה שקובע את הכללים ואת הרגולציה. איזה רגולציה הייתה צריכה להיקבע ולהיות מחמירה יותר, אבל בגלל... יחס מטפלים. תדגים. שבמיון אסור שעל כל אחות, אסור שיהיה נגיד מעל 8 מטופלים, 5 מטופלים. אבל במיון הם סתם מחכים, הם לא מטופלים, נכון? מטופלים. מה זאת אומרת? אני מגיע למיון אתה אומר בעצם שיש הגדרה, נגיד, לאחות לאה, יש את 8 מטופלים האלה, והיא מה עושה איתם? מה דואגת להם? 50% מהאנשים במיון לא צריכים להיות במיון. למה הם לא צריכים במיון? כי אין לנו מספיק מענה לצרכים רפואיים בקהילה, כי אין לנו מספיק רפואת קהילה.
ובגלל זה יש גם, תראה, מיון זה נושא מורכב, מיון הוא, התפיסה של מיון היא מבוססת גם על סדרות טלוויזיה. אנשים בטוחים שהם יגיעו למיון והם ימצאו את ג'ורג' קלוני שם, ואת כל המקצועות הרפואיים, ואת כל המומחים 24/7, שזה שקר מוחלט, כן? ואנשים מגיעים למיון בתור איזושהי ישועה, בתור פתרון קצר, בתור קיצור תורים. אני עובד במחלקה לרפואה דחופה, שאנשים מגיעים אליי ואומרים, תקשיב, לא, אין לי תור לאורתופד, אז אני כבר אראה אורתופד פה. זה אביוז. זה אביוז של המערכת. לכן, זה בצד אחד. ועכשיו, וההמתנה במיון היא סוג של פועל יוצא, זה סוג של תופעת לוואי של טיפול במיון. למה? כי במיון אנחנו עסוקים, התפיסה של רפואה דחופה, היא לא לתת לבן אדם, קודם כל, הרפואה דחופה זה אבחון, הסרת סכנה והמשך טיפול. עכשיו, האבחון זה החלק הארוך. למה האבחון החלק הארוך? כי אם עכשיו אין לנו יחס מינימלי בין רופא למטופלים, ואם על רופא אחד יש לו 18 מטופלים, והוא צריך להחזיק אותם במוח שלו, הוא צריך לתעדף אותם, ולא לטעות בתעדוף הזה. עכשיו, ופה נכנסים לאחיות, היחס בין כמות המטופלים לאחיות הוא יותר טוב, כי יש יותר אחיות מרופאים במיון, אבל לאחיות אסור לעשות שם. לפי החוק. אבל איך זה קשור לתקנים? כי התקינה לא מוגדרת. היא לא מוגדרת של אמרת עכשיו 8. לא, אני זרקתי את המשפט הזה, זרקתי מהראש, אבל היא לא מוגדרת. יש איזושהי תקינה, שכל פעם אומרים דברים אחרים עליה, היא משנות ה-70 או משנות ה-80, אבל אין חוק שמקנה למנהל בית החולים להגיד, תקשיבו, יש לי עכשיו 50 מטופלים במיון, אני צריך, לא יודע, נגיד יחס אחד, נגיד 1 ל-10, שזה יחס מזעזע, כן? אני צריך 5 אחיות, וברגע שיש לי 100 מטופלים, ברגע שהגיע לי, מטופל מספר 51, אז אני קורא למישהו מהבית. אני צריך 60. כמו לדוגמה, אני שוב, נחזור רגע לתעופה, בעוונותיי פעם הייתי דייל אוויר, ודייל אוויר, הכמות הדיילי האוויר היא בהתאם לכמות הנוסעים ובהתאם לכמות הדלתות. ואם עכשיו, לצורך העניין, נגיד הטיסה היא ריקה, ויש לנו כמות הדיילים בהתאם לכמות הדלתות, ופתאום מכרו לכרטיסים, לטיסה הזאת כרטיסים, היא לא תמריא, היא לא תזוז מהמקום, עד שלא יביאו מהבית את הדייל הנוסף. אין סיכוי, זה לא יקרה. ובמערכת הבריאות זה עובד. כי בסדר, כי יהיה טוב. בסוף יהיה טוב. אז בואו אולי נתחיל במה שפתחתי. החלפת חיתולים, נתינת אקמול, אחות יכולה להחליף חיתול או צריכה, אני לא יודע. אין לזה רישוי. אבל מה זה אין לזה רישוי? אין לזה רישוי. זה לא כתוב בשום מקום. בפועל, במחלקות גריאטריות, הן כן מחליפות, במקום שכוח עזר, אנשים ללא הכשרה אקדמית יחליפו חיתולים, ובפועל הן לא יכולות אפילו לתת אקמול, למרות שבבית אני יכול לתת לעצמי אקמול. בדיוק. טוב, פה זה, שוב, דבר ראשון, זה טיפה יותר מורכב מזה, למה? כי אין בישראל שום חקיקה ראשית שמסדירה עבודה של אחיות. יש פקודת הרופאים, בתוך פקודת הרופאים יש סעיף שמגדיר עבודה של אחיות במרפאות ובבתי חולים. שהסעיף הזה אומר, בגדול, מה שרופא אמר לך לעשות, תעשה. לפי החוק, רופא עכשיו יכול להגיד לי, תקשיב, בוא, תעשה פה ניתוח לב פתוח, עליי. זה חוקי. זה לא סביר בעליל, וזה בחיים לא יעמוד במשפט, בעילת הסבירות בשום בית משפט. אבל מבחינת החוק היבש, זה מותר. לכן, למנהלי מוסדות, תיאורטית, יש אפשרות לתת הרשאות אישיות. וכל מוסד יכול לתת הרשאות אישיות שבא לו. הוא יכול להחליט שהאחות הזאת, אחות X, מבצעת, נגיד הנשמה, אינטובציה במיון. למה? כי אחות X, בלי לנקוב בשמה, היא גם פרמדיק, שעבר מלעבוד במד"א, לעבוד במיון, בבית חולים מסוים בארץ. ומנהל המיון יודע שהיכולת הטכנית שלי בהנשמת מטופלים היא יותר טובה מהמתמחים. מתמחי שלב א' שנמצאים לו שם. אז מבחינתו, עדיף לו. אז הוא יכול לעשות את זה, וזה חוקי. אבל דיברנו על זה שהרגולציה מגבילה אולי מדי, על זה שהיא קשוחה, על זה שהיא לא מתאימה... היא לא קיימת. אוקיי, אבל על זה שהיא לא מתאימה לאחות הספציפיים, ופתאום אתה אומר לי ההפך. הרגולציה, אי אפשר להגיד אם היא קשוחה או רכה,
היא לא קיימת. הרגולציה היא, מה שאני דיברתי על רגולציה זה על תקינה, ותקינה היא, שוב, היא אולי קיימת איפשהו, אף אחד לא זוכר אותה, אבל היא לא מוגדרת, היא לא יכולה לגרום למנהל מיון או מנהל משמרת במיון באותו זמן להגיד, תקשיבו, אני לא מקבל חצי חולה עד שלא מגיע לפה עוד אחות, או עוד רופא, או טכנאי, לא יודע, רנטגן. שוב, מה שאני אומר כרגע, לצורך העניין, כמה רופאים צריכים להיות ליד השולחן הניתוחים במהלך הניתוח? לא כתוב בשום מקום. אז לצורך העניין, בתורנות יכול להגיע לפרוצדורה מסוימת, יכול להגיע כירורג אחד, והזוג הידיים השני הוא יהיה של אח או אחות. זה לא כתוב בשום מקום. זה לא מוסדר בשום מקום, זה גם לא מוגדר בשום מקום, וכאן נכנס הקשר האישי בינך לבין הרופא. אבל לזה נשמע מעולה, שיש בעצם אפשרות לכל בית חולים לבוא ולהגדיר ולתת סמכויות לפי ההיכרות האישית. איפה פה זה גורם תקלות? איפה זה גורם תקלות? כי אתה לא מצליח להבין מה הרמה של הצוות שלך. כי שוב, אתה לא יכול לתת סמכות לבן אדם אחד, ואז הוא לא יעבוד בדיוק במשמרת הספציפית הזאת, ואז נוצר לך חור. נוצר לך חוסר איזון מסוים. מה, בגלל שהכל אישי? הכל אישי. אם סומכים עליך, ייתנו לך. אם לא סומכים עליך, ייקחו לך את הסמכויות האלה. זאת אומרת, לצורך העניין, סתם דוגמה, אני עכשיו הסתכסכתי עם מישהו. יכולים לקחת לי את הסמכות הזאת, היא לא כתובה בשום מקום. זה נשמע פסיכי, אבל זה קיים, זה יכול לקרות. ואגב, נושא של נקמנות אישית ובסיעות... כן, אבל יש בהמון מקומות עבודה. בוא באמת ננסה לתאר את הבעיה הזאת של העומס, כי כולנו מרגישים, כמו שפתחתי, אתה מגיע לבית חולים, אתה חייב איתך סנגור קטגור צמוד, מישהו שייצג אותך ויגיד נו ובוא... ורצו שיהיה דיפלומטי, כי הוא יכול ליצור אנטגוניזם. נכון, אז צריך שהוא יהיה נחמד וידע להגיד רגע, ובדיוק יש פה איזה עניין, שיטפלו באותו חולה. זה, שוב, יחס בין כמות האנשים לכמות הצוות. וזה נובע מזה שהרגולטור הוא גם מתקצב, זאת אומרת, משרד הבריאות או משרד האוצר, הם גם קובעים את התקנים, והם גם קובעים... וגם מממנים את התקנים האלה. עכשיו, עד שמערכת לא תיכנס... עכשיו שוב, הם לא פסיכים שם באוצר. ברגע שהם יבינו שמערכת באמת קורסת, הם יגדילו את תקינה. No worries. קרה בקורונה, ראינו את זה. ואתה אומר שיש גם אבטלה בתחום? כן, זה מוזר. יפה. איך יש אבטלה? כאן בעוד חלוקות בעניין. קודם כל, בפועל, אני אחד המנהלים של קבוצת פייסבוק, אחד הגדולות בארץ של אחים ואחיות. איך היא נקראת? אחים ואחיות בישראל, הדור הבא. יש לנו כמעט 40,000 חברים בקבוצה, שזה למעשה רוב המכריע של אחים ואחיות בישראל, כולל סטודנטים. והפוסט הכי נפוץ זה מחפש עבודה. עכשיו, איך זה קרה? ויש המון תוכניות הכשרה עכשיו. עכשיו, שוב, יש תיאוריה בנושא. אני לא יודע כמה היא נכונה, אבל היא נשמעת לי נכונה מאוד. בסביב שנת 2008, 2009, 2010, התפרסם איזשהו דוח או מיקום של ישראל ב-OECD, ביחס של כמות האחיות לאוכלוסייה. והיינו במקום נורא נמוך. ואז משרד הבריאות בא ואמר, אני רוצה לשפר את היחס הזה, אנחנו נכשיר אחיות כאילו אין מחר. ונפתחו המון תוכניות, יש לא רק תוכניות אקדמיות, כאילו רגילות, נקרא לזה של לימודי סיעוד, יש הסבה. אנשים עם תואר ראשון, עוברים הסבה של סדר גודל של 2.5, להיות אח ואחות, ומה שקרה שהשוק הוצף. באחים ואחיות. עכשיו, מבחינת משרד הבריאות, היחס השתפר. עכשיו, אני גם יכול להגיד לך ברמה מאוד סבירה של ודאות, שמשרד הבריאות, לא ברמה של ודאות, כי הם, שלחנו בזמנו שאילתה בנושא הזה, והם ענו שהם לא יודעים כמה אחיות פעילות יש בישראל. הם לא יודעים. אתה יכול להיכנס למאגר של משרד הבריאות, ולמצוא אנשים, כתוב פעיל, שקיבלו רישיון ב-1950, אני חותם לך שהוא כבר לא פעילים. כן. אין סיכוי. אוקיי? אפשר גם להוסיף עוד שכבה של ניסיון לתכנון מרכזי, לא רק שהם קובעים את הרגולציה של מה אחים ואחיות אמורים לעשות או לא לעשות, לא רק שבתקציבים את התקנים,
לא רק שיש משכורת אחידה לכל האנשים האלה, ואז בעצם אין לך אפשרות לבוא ולקדם ולשחק עם האנשים ולעזור להם, לא מישהו נגיד שהוא מעולה, כאילו אל תפרוש עכשיו, בוא תישאר עוד כמה שנים, בוא תישאר אצלנו בבית חולים הזה, בבית חולים האחר צריך אותך יותר או משהו כזה, על ידי משכורות, אלא הם גם מתקצבים את הבתי ספר לסיעוד או לרפואה, יש לנו הרי מחסור אדיר בארץ של רופאים, וכל האנשים שיש להם ברוך השם את החלום להיות רופאים, כל כך משקיעים בזה שהם טסים לחול בשביל ללמוד רפואה כדי לחזור להיות רופאים בארץ. יש גם לימודי רפואה, גם לימודי סיעוד בחול, אנחנו פוגשים עכשיו בחול, שוב, בג'נין, סוג של חול, וגם בירדן, אנחנו רואים בוגרים. רוקחים בטח, זה אנחנו... לא, גם אחים אחרת. לא, אני אומר, אבל הניסיון לתכנון מרכזי הוא נכשל פעם אחר פעם אחר פעם. יש לך מחסור ברופאים, אז משרד האוצר אומר, רגע, אני לא יכול להעביר עכשיו כסף למל"ג, כי זה נגד ההסכמים שהיו, וההסתדרות. כלומר, יש פה כל כך הרבה גורמים שצריכים לעבוד ולשתף פעולה ביחד, ויש להם אינטרסים נוגדים, אז אתה בבעיה, ובסוף מי שמשלם את המחיר, זה תמיד הגורם הכי חלש במערכת, שזה האיש הלא מקושר. אגב, הנושא של רגולציה ברפואה היא לוקה בדיוק באותו עניין. אתה נורא קשה להתקבל להתמחויות. ויש התמחויות שאתה מתקבל אליהן במימון חיצוני. שמי שמשלם לך משכורת לצורך העניין זה חברת תרופות. וזה לא מופרך, וזה קורה. במיוחד בהתמחויות נקרא לזה יוקרתיות, שזה פלסטיקה, אף אוזן גרון, דברים כאלה, עיניים. של התמחויות שלהתקבל אליהם פשוט נורא קשה. אז, אבל אם ברפואה, רופא יכול לומר, אתה יודע מה? מקסימום, אין לי כרגע תקן בבית חולים, אני יכול לעבוד בפרטי, אני יכול להיות עצמאי, אח ואחות לא יכולים. כי אין לנו רישיון. החקיקה הראשית, פקודה, כן? היחידה שאנחנו יכולים לעבוד איתה, זה פקודת הרופאים, שבה אני חייב להיות או במרפאה, או בבית חולים. אמרתי את מה שאמרתי, שבסוף מי שנפגע זה המטופל הלא מקושר, לא זה שלא בא עם הבן משפחה הנחמד וזה שיודע לזרז תהליכים. אני אפתח בציטוט של ליל גרשוני מתוך מאמר בכתב עת השילוח, משנת, אני לא זוכר כרגע, אבל זה גיליון 18, וזה מתחיל ככה. אני הזקן, הזרוק במסדרון, אל תבואו לבקר אותי. כתב דוקטור איתן חייאם בטור בארץ בדצמבר 18. אני שוכב במסדרון במחלקה הפנימית. לא מגולח, מדיף ריח רע, עייף ורעב. שבוע ימים אני שוכב במסדרון שמעולם לא קיבו בו את האור. אני מבין, באמת מבין. אי אפשר לכבות את האור, כי האחיות צריכות לרוץ בלילה מחולה לחולה. שבוע ימים אינני מצליח להירדם. ימיי ספורים. הזקן במסדרון ליד החדר המוגבר. דוקטור חייאם מסיים את שורת הקרדיט בעיתון, היה מנכ"ל משרד הבריאות, מנהל המרכז הרפואי סורוקה ומנכ"ל רשת אסותא. עכשיו, זה כמובן בדיחה. בן אדם כל כך מקושר, בחיים לא יהיה במסדרון. יעבירו אותו וידאגו לו, ואנחנו זוכרים כששמעון פרס היה במצב קשה, אז פתאום, כאילו, הוא לא סתם בן אדם, הוא נשיא המדינה, הוא נשיא לשעבר, ידאגו לו, וכל בית החולים וכל הסגל יהיה סביבו, אז זאת אומרת, זה לא רפואה באמת שוויונית, כמו האידיאל הזה שמנסים לצייר לנו, כולם יקבלו את אותה רפואה, גם העשיר, גם העני, גם המקושר, אתה מחייך. בוודאי. תראו, לאנשים לא נתפס, פרט נורא בסיסי, רפואה זה מוצר, זה שירות, זה עולה כסף, זה לא בא יש מאין. וברגע שזה לא נתפס, כאילו זה משהו שמצד אחד, כאילו כמובן יש את הערכים ההומניים ואומרים אוקיי, סבבה, לכולם מגיע בריאות ולכולם מגיע לזה, אבל שוב, בתור מי שחווה על בשרו מה קורה כשסוציאליזם מפרק את המדינה לגורמים, בכל זאת ברית המועצות של סוף שנות ה-80, בוא תספר. אז אני זוכר איך המדינה פשוט הלכה לעזאזל, אני זוכר את החנויות הריקות, אני זוכר את מערכת הבריאות המפורקת, ומערכת הבריאות למעשה ברגע שהתפרקה, היא גם בברית המועצות של סוף שנות ה-80, צמחה רפואה פרטית פיראטית. והיה פתגם כזה שברוסית הוא נשמע שליצ'יצה דרם ליצ'יצה, שרפואה בחינם זה רפואה לחינם. זאת אומרת, אם אתה לא משלם לרופא, אתה לא תקבל טיפול. עכשיו, האמת זה היה במלא תחומים בברית המועצות, זה גם היה בתחום המסעדות, קיבלת פעם באיזה שנה
תור למסעדה וזה, והגעת, והמלצרים פשוט התעלמו ממך. שוב, לא הייתי במסעדות, לא, אבל אלה הסיפורים. באופן כללי, ברגע שהסוציאליזם הוא בהגדרה שלו, הוא מעורר שוק פיראטי של פרטי, כי אין דבר כזה שוויוני, שוויון הוא קיים, זה מושג אוטופי, זה לא קיים מבחינה נורא בסיסית, כי אנחנו אנשים שונים, אנשים עם צרכים רפואיים שונים, הבן אדם בריא שרץ מרתון ואוכל בריא, לא יקבל את אותו טיפול כמו מישהו עם השמנה ומיליון מחלות, זה פשוט לא הגיוני, לכן הבריא ישלם, אבל זה גם מה שקורה, שהבריא ישלם על הטיפול של החולה יותר, סולידריות חברתית, לא מילה גסה, אבל בכל זאת צריך גם לשים איפשהו גבולות. עכשיו, בישראל גם יש איזושהי נטייה, שלפעמים היא פופוליסטית, לפעמים היא נובעת מחוסר הבנה של דיכוי רפואה פרטית. כן, נגד השר"פ. אסור לרופא שראה אותך מסגרת ציבורית, לטפל בך אחר כך בשר"פ. בדיוק. אז לדוגמה זה, עכשיו, אנשים לא מבינים שהמערכת הפרטית היא תומכת את המערכת הציבורית, היא מוציאה, שואבת מתוך מערכת הציבורית אנשים שיכולים לשלם, ומקצרת את התורים שם. ברגע שאתה דוחס את כולם לתוך אותו זה, האנשים עם כסף עדיין ימצאו את הדבר הזה, אבל הם עדיין יעשו את זה בתוך המסגרות, בתוך אותן מסגרות. ניתן רגע דוגמה, נגיד רופא צריך, סתם אני ממציא מספרים לחלוטין, נגיד שהוא צריך לתת 4 משמרות בשבוע בבית חולים, ומשמרת לילה פעם בחודשיים, סתם אני ממציא בסך. עכשיו, זה מה שהוא נותן, בלי תמריצים חיוביים. עכשיו, נגיד שהבן אדם הזה יש לו זמן פנוי קצת, הוא אומר, מה, רק 4 ימים בשבוע, רק 8 שעות כל יום, אני אדם צעיר, אני אוהב לעבוד. אז למה שהוא סתם מתנדב לעבוד בבית חולים הציבורי? הוא יכול לעבוד בשר"פ, לעבוד אחר הצהריים, לעבוד עוד 4 שעות אחר הצהריים, להרוויח הרבה כסף, אבל גם הוא חוסה, כמו שאמרת, הוא לוקח את אותם אנשים שלא רוצים לחכות בתור 2-3 שנה, ושמטפל בהם אחר הצהריים על חשבון אף אחד. בדיוק. סליחה, על חשבון המטופל העשיר שמוכן לשלם לו. בדיוק. זה בדיוק מה שהמערכת הפרטית עושה. עכשיו, מערכת הפרטית... איך קוראים לה השרה שנלחמה בזה? אני לא זוכר את השם שלה, הייתה ראש עיריית הרצליה. כן, אוי. או רעננה. הרצליה. כן, מי יש עתיד? מי יש עתיד? יעל גרמן, נכון, יעל גרמן. יעל גרמן, עוזר המחקר פה אומר. כן, היא אמרה, לא פחות, היא אמרה עוד משפט, יש לה ציוץ, היה לה ציוץ מדהים, שהיא פתאום החליטה שהיא רוצה להוציא פלואור מהמים, ואז היא צייצה ציוץ לא פחות במדהים, שאומר, איך יכול להיות שכל הרופאי ילדים וכל הרופאי שיניים מתנגדים ליוזמה כל כך מצוינת? והיא אפילו לא הבינה שאם גורמים מקצועיים מתנגדים לזה, היוזמה לא כזאת מצוינת. אז שוב, שאיפה לשוויון היא בהכרח תביא את כולנו למחנה משותף נמוך יותר. וזה כאילו, שוב, אני יכול להתווכח עם אנשים על נושא של מה זה, אם סוציאליזם זה טוב או סוציאליזם זה רע. שמעתי גם באחד הדיונים בפייסבוק, בקבוצה שלנו, מישהו כתב שסוציאליזם בישראל, כשאמרתי, תקשיב, אני ראיתי מה סוציאליזם עושה למדינות, ביסמרק אמר את זה על קומוניזם, הוא אמר שקומוניזם זה יכול להיות דבר נחמד, רק צריך לנסות את זה על מדינה שלא חבל עליה. אז הוא גם אמר, מי שלא סוציאליסט עד גיל 20 אין לו לב, ומי שסוציאליסט אחרי גיל 20 אין לו שכל. זה לדעתי רימארק אמר, שאם אתה לא קומוניסט עד גיל 18 אין לך לב, אם אתה עדיין קומוניסט מעל גיל 18 אין לך מוח. אז... אבל זה האתוס המכונן של המערכת, כי באמת יש פה ספר שאני רוצה להמליץ עליו, העיקר השוויון, מחוק הבריאות, מלחמתה המסוכנת של המערכת, מערכת הבריאות הציבורית, ברפואה הפרטית, ספר של אודי פרישמן בהוצאת הספרייה העסקית. אז יש איזשהו, שוב, הדחף הזה לפעמים מונע מפופוליזם, לפעמים מונע מדברים אחרים, בורות, אבל... ומה עוד קרה? בגלל שהמערכת הפרטית היא לא מפותחת, והיא גם סוג של מבוקרת, כי המדינה גם נותנת הקצאות, כי כמה ניתוחים פרטיים אתה יכול לעשות במוסד. אז גם לשם, לצורך העניין, אם מערכת הפרטית בהיגיון, אמורה למשוך את האחים והאחיות הטובים יותר אליה. אבל מה שקורה, בגלל שהשוק הוא צף, ויש גם ככה אובר רגולציה,
על כמות הפעולות, על מחירים שאתה יכול לגבות. יש מחירון, אתה לא יכול לחרוג ממנו, לפרוצדורה. גם אם אותו, עזוב בן אדם, חברת ביטוח מחר לא יכולה להגיד, תקשיבו, תשלמו לי קצת יותר פרמיות, אני אשלם יותר למנתחים והם ינתחו יותר טוב. הם ינתחו אתכם יותר מהר מאחרים. או יותר שעות. או יותר שעות. אי אפשר לעשות את זה. אז בגלל הדברים האלה, האחים והאחיות שמגיעים למערכת הפרטית, מערכת הפרטית אומרת, אתם יודעים מה, אני אקח את מה שיש. כי הם לא יכולים לעלות משכורת מעל זה, כי זה כבר לא יוצא להם כלכלית. הם גם לא יכולים יותר מדי להוריד משכורת מתחת לזה, כי נוצר סוג של כשל שוק, בגלל הקיבוע של השכר. כשל ממשלה, לא כשל שוק. כשל בהרבה פרמטרים. אבל כשל, בגלל הקיבוע של השכר, בשכבה אחת כזאת, שאתה לא יכול לפרוץ אותה. אין לך שום סיבה. אין לך שום דחף, שום תמריץ להיות טוב, להיות מעולה. זאת אומרת, שום תמריץ כלכלי כמובן, יש כאילו, תמריצים אחרים אולי קיימים. אז בואו ננסה באמת ככה לקראת סיום להבין איך זה עובד בחול ולמה בני ישראל לא לומדים משם ומנסים להמציא את הגלגל מפה. תראה, חול, האחיות מתחלקות, אחים והאחיות בחול מתחלקים נקרא לזה לשתי גישות. גישה אחת אומרת, אוקיי, אנחנו נשמור את האחים והאחיות בתור שוליה של רופא. זאת אומרת, זה הגוף המקצועי שמבצע הוראות. גוף מקצועי שמבצע הוראות, זה לדוגמה מצב באנגליה, זה לדוגמה מצב בגרמניה. ששם שוב, התקינה שם קצת יותר גדולה מישראל, אבל עדיין מערכות שם מערכות סוציאליסטיות, והן קצת סובלות בערך מאותן בעיות, ויש מערכות בריאות בהם אחים ואחיות פרצו את התקרה הזאת, פרצו את התקרת זכוכית, תקרת בטון, איך שתקרא לה, והמשולש הזה של טיפול שדיברנו עליו בהתחלה, הפך למעגל באמת, מעגל שהמטופל נמצא סביבו. לדוגמה, בארצות הברית, אחים ואחיות מחזיקים בתפקידים של אח הרדמה, שזה מרדים לכל דבר ועניין, וכמות הניתוחים שניתן לבצע, יש מרדים רופא שמפקח על 3-4 חדרי ניתוח, בהם נמצאים אחים ואחיות, ואז הקפסיטי של המערכת, היכולת לטפל במקביל בהרבה מאוד מקרים, היא מאוד עולה. סוג נוסף של פריצה נוספת של תחומים שיש בארצות הברית, זה NP, Nurse Practitioner, שזה, Nurse Practitioner מתחלקים לתת תחומים, זה סוג של התמחות, שמאפשרת עבודה עצמאית. יש לך רישיון לעבודה עצמאית, בתור סוג של רופא משפחה. כלומר, יש לך רישיון, יש לך ביטוח אחריות מקצועית, יש לך כושר החלטה, אתה מפוקח על ידי רופא שלא נמצא איתך, שהוא לא נותן לך הוראות, אלא הוא הגורם המקצועי המייעץ לך. וזה יחסים של peers, זה לא יחסים של אחד מעל השני. זה קצת אחרת, וזה מאוד מפתח. יש דוקטורטים, יש דבר כזה שנקרא DNP, Doctors Nursing Practice, שזה כמו רופא. מבחינת שנות לימוד, זה אותו דבר. עכשיו, בישראל משרד הבריאות יצא ביוזמה של אחיות מומחיות קליניות. אבל פה אני חייב לצטט את עוד פוליטיקאי רוסי, צ'רנומירדין, שהוא היה ידוע במשפטי כנף שלו, רצינו שיהיה כמה שיותר טוב, יצא כרגיל. והרעיון היה נכון. הביצוע שלו הוא מוזר, כי אף אחד לא באמת יכול להגיד מה מותר לעשות, מה אסור לעשות. רק ממש לפני חודשיים, עברה תקנה לחוק הרוקחים שמאפשרת לאחים ואחיות האלה, מומחים קליניים שהם למדו, זה כמו תואר שני, למדו הרבה, ולמדו וקיבלו הכשרה ממש טובה, הכשרה מאוד דומה ל-NP, אבל בגלל הרגולציה הביזארית הזאת, ובגלל שאין חקיקה ראשית שמסדירה את הסטטוס הזה, הכל עובר בכל מיני תקנות מוזרות, ששוב, אני לא עורך דין, אני לא מבין בזה מספיק, אבל אני ניסיתי להבין והסתבכתי בזה לחלוטין, ורק לפני חודש וחצי או חודשיים עברה איזושהי הוראה לתיקון לפקודת הרוקחים, שמאפשרת, או חוק הרוקחים, אני לא זוכר איפה חוק שם, שמאפשרת להם לרשום תרופות, ולא לרשום תרופות, אלא לרשום מרשמי המשך, לטיפול אנטיביוטי.
או להתחיל טיפול אנטיביוטי ומרשם המשך לטיפול כרוני. שזה למעשה, שוב, זה סוג של תלאי על תלאי, זה של בערך, של ללכת עם להרגיש בלי, במקום פשוט לקחת, להעתיק את המערכת האמריקאית, עם תיקונים כאלה ואחרים, כי למערכת האמריקאית יש לקונות מאוד משמעותיות, וזה נושא לשיחה נפרדת אם תרצה, אבל לקחת את המודל, לשים אותו בארץ, ואפשר לעשות את זה בארץ, כי שוב, חלק גדול מאוד של הרופאים בישראל עשו פלושיפ בארצות הברית, והם יודעים לעבוד עם המערכות האלה, יודעים לעבוד עם התפקידים האלה, אבל רצינו כמה שיותר טוב, יצא כרגיל. אריאל ברוורמן, תודה רבה על השיחה הזאת. תודה לך, תודה שהזמנת אותי. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, נחכה לכם.